יעל בר זוהר. השם עצמו מעלה תמונות של תקופה אחרת, תקופה שבה הכל היה נראה פשוט יותר, אך מלא באפשרויות. נוסטלגיה לתקופה בשנות ה-90 פיזזו באנרגיה תוספת, עם אופנה צבעונית ומוזיקה שהקפיצה את כולם. יעל, עם קסמה הצעיר וחיוכה הכובש, זינקה לתהילה כנערה. היא הייתה דמות שהביאה שמחה והשראה לרבים. היא הייתה בכל מקום, על שערי מגזינים, מסקי טלוויזיה ופרסומות חוצות ברחבי הארץ. כל אחד הכיר את פניה. היא הייתה הילדה של הרגע, זו שכולם דיברו עליה. כל הופעה שלה הייתה אירוע, וכל מילה שלה הייתה מצוטטת. יעל הפכה במערה לשם דבר, שם נרדף ליופי ולהצלחה. חיה נראו כמו אגדה, מלאים בזוהר והצלחה. אבל מאחורי החיוך המסנבר והחזות הנוצצת, התפתח סיפור אחר לגמרי. סיפור של מאבקים אישיים, לחצים בלתי פוסקים, ורצון למצוא את עצמה בתוך כל ההמולה. תהילה, כמו שאומרים, מגיעה עם מחיר. זהו מסע שיכול להיות מרגש ומפחיד בו זמנית. ועבור יעל, המחיר הזה היה גבוה במיוחד. היא נאלצה להתמודד עם לחצים שלא רבים יכולים להבין. היא נזרקה אל אור הזרקורים בגיל כה צעיר, ומצאה את עצמה מנווטת במים הבוגדניים של התהילה ללא חגורת הצלה. כל צעד שלה היה תחת עין בוחנת. תשומת הלב התקשורתית הבלתי פוסקת, הלחץ המתמיד לשמור על תדמיתה, אובדן הפרטיות, הכל היה מכריע מדי. היא הרגישה כאילו היא חיה בתוך הקבוריום. כל תנועה שלה נצפתה ונשפטה. הפפרצי יקבו אחרי כל צעד ושעל שלה, מצלמותיהם תיעדו כל הבעת פנים, כל מידע, כל דמעה. הם לא נתנו לה רגע של מנוחה. הם היו חסרי רחמים במרדף שלהם, רעבים לכותרת הסקנדלית הבאה. כל פרט קטן הפך לכותרת ראשית. זו הייתה קיום חונק, כזה שהותיר אותה חשופה ופגיעה. היא הרגישה כאילו היא נלחמת על נשימתה, מנסה למצוא רגע של שקט בתוך הכאוס. אבל בתוך כל זה יעל מצאה את הכוח להמשיך. היא למדה להעריך את הרגעים הקטנים של שלווה, את התמיכה של חברים ומשפחה, ואת הכוח הפנימי שלה. התהילה אולי גבתה מחיר כבד, אבל היא גם חיזקה אותה, הפכה אותה לאדם חזק יותר, מוכן להתמודד עם כל אתגר. בפרק ששודר לאחרונה בסדרת הדוקו הישראלית הפופולרית מחוברים, יעל נפתחה על חוויה קשה במיוחד שהותירה בה חותם בלי מחה. היא סיפרה על מקרה בו עיתונאית, בהפגנת חוסר מקצועיות מזעזעת, חצתה גבול. העיתונאית, במטרה להוציא תגובה סנסציונית, שאלה את יעל, שאלה אישית, מאוד על בתוליה. השאלה שטעונה ברמיזות מיניות, לא רק שלא הייתה במקומה, אלא גם הייתה חסרת כבוד עמוק. זו הייתה פלישה בוטה לפרטיותה, הפרה של אמונה. יעל, שהייתה אז עדיין נערה, נותרה עמומה מאזות השאלה. היא לא הייתה מוכנה לקו חקירה כה פולשני, זלזול כה בוטה בגבולותיה. זו הייתה תזכורת קשה לכך שבעיני התקשורת היא לא הייתה נערה צעירה, אלא מוצר, סיפור שצריך לנצל. התקרית אילצה את יעל להתאמת עם המציאות הקשה של התהילה בגיל צעיר. היא נגזלה מילדותה, נאלצה להתבגר מהר מדי. הקו בין אישיותה הציבורית לחיה הפרטיים התשתש יותר ויותר, והותיר אותה בתחושה אבודה ומבולבלת. חוויותיה של יעל הסתבכו עוד יותר בגלל התווית שהודבקה על הסמל מין. היא הייתה רק נערה צעירה כשזה התחיל, והלחץ היה עצום. הדימוי שלה, שלעתים קרובות, עבר סקסואליזציה בתקשורת, הפך לנטל שהיא נשאה על כתפיה הצעירות. כל תמונה, כל כותרת, כל מבט חטוף של הציבור הוסיף למשקל הזה. זו הייתה תווית שתיארה אותה בעיני הציבור, צמצמה אותה לתכונותיה הפיזיות. היא הרגישה כאילו היא כלואה בתוך דימוי שלא היא יצרה. האובייקטיביות המתמדת גבתה את שלה. היא הרגישה את הלחץ בכל רגע, בכל מקום אליו הלכה. יעל מצאה את עצמה נאבקת ליישב את הדימוי שהוקרן עליה עם האדם שהיא ידעה שהיא. היא רצתה להיות יותר מאשר רק פנים יפות. הלחץ לעמוד בגרסה האידיאלית הזו של עצמה היה עצום, והותיר אותה בתחושה לקודה ובלתי מובנת.
היא חיפשה דרך להשתחרר מהתווית הזו, למצוא את הקול האמיתי שלה. החלטתה של יעל לשתף את סיפורה במחוברים הייתה אמיצה. זו הייתה עדות לחוזקה ולחוסן שלה, לנכונותה להתעמת עם עברה ולטבוע מחדש את הנרטיב שלה. בכך שדיברה, היא נתנה קול לאינספור אחרים שסבלו בשתיקה, קורבנות של פלישות וניצולים דומים. סיפורה דהד עמוקות בקרב הצופים, וחולל שיחה לאומית על היחס לידוענים צעירים ועל אחריותה של התקשורת. זה שימש כתזכורת קשה למחיר האנושי של התהילה, למחיר שהיא גובה מאלה שנזרקים לאור הזרקורים. סיפורה של יעל אינו עוסק רק במלכודות התהילה, אלא גם בכוחו של מציאת קולו של האדם. מדובר בסירוב להשתיק, בתביעה מחדש של הנרטיב של עצמך, ובשימוש פלטפורמה שלך כדי לומר את האמת לכוח. נכונותה להיות פגיעה, לחלוק את כאבה ואת האמת שלה, העצימה אחרים לעשות את אותו הדבר. היא הפכה לסמל לחוזק ולחוסן. תזכורת לכך שגם בזמנים הקשים ביותר, תמיד יש תקווה. החוויה של יעל מציעה שיעורים חשובים לכוכבים צעירים שואפים לתקשורת ולחברה כולה. היא מדגישה את החשיבות של קביעת גבולות של כיבוד הפרטיות ושל זיהוי האדם שמאחורי הדמות הציבורית. זה מדגיש את הצורך ברגישות ואחריות רבה יותר, באופן שבו אנו מציגים ודנים בדמויות ציבוריות, במיוחד אלו שצעירות ופגיעות. הגיע הזמן שנפטר מיחס של סחורות כלפי ידוענים, ונתחיל להתייחס אליהם בכבוד ובכבוד שמגיעים להם. כיום, יעל בר זוהר היא אישה אימא ואשת עסקים מצליחה. היא עברה דרך ארוכה מהנערה הביישנית שכבשה את לב המדינה. המסע שלה התאפיין באתגרים ובניצחונות באב ובצמיחה. לאורך כל הדרך היא יצאה חזקה יותר חכמה ונחושה מתמיד להשתמש בקולה כדי לחולל שינוי. היא מהווה השראה לרבים תזכורת לכך שלכולנו יש את הכוח להתגבר על מצוקה וליצור עתיד טוב יותר. סיפורה של יעל הוא עדות לכוחו של הרוח האנושית, היכולת להתעלות מעל מצוקה ולמצוא משמעות בחוויותינו. זוהי תזכורת לכך שגם לנוכח קשיים, אנו יכולים לבחור לאמץ את האמת שלנו, למצוא את קולנו ולחולל שינוי בעולם. היא השתמשה בפלטפורמה שלה כדי לתמוך במטרות הקרובות ללווה, להתבטא נגד עוול ולהוות השראה לאחרים, לחיות את חייהם באותנטיות ובמטרה. מורשתה של יעל בר זוהר תהיה מורשת של חוסן, אומץ וחן. היא תזכר לא רק כשחקנית מוכשרת וכידוענית אהובה, אלא גם כאישה שיעזה לומר את האמת שלה, לאתגר את הסטטוס קו ולהוות השראה לדור חדש לאמץ את כוחו. סיפורה משמש כמגדלור של תקווה, תזכורת לכך שגם בזמנים הקשים ביותר, אנו יכולים למצוא את הכוח להתגבר על מצוקה ולצאת חזקים יותר מהצד השני.